שלום, שמי סקל עופר ואני אעביר אחת לחודש סקירה לקראת הפקיעה של אופציות המעוף על מדד המעוף. את הסקירה אנחנו מכינים ביום חמישי ואנחנו מעלים אותה ביום ראשון לקראת המסחר. בסקירה אנחנו כוללים שלושה חלקים. החלק הראשון הוא סיכום החודש שעבר, החלק השני הוא מה הנחנו שיהיה, והחלק השלישי הוא הצפי, דה פקטו מה אנחנו חושבים שיהיה בפקיעה הקרובה. שבוע או 5 ימי מסחר מהרגע שאנחנו מעלים את זה. חושבים שווה מניחים, שווה מהמרים, כל אחד ודעותיו. אבל ננסה לבסס את זה על בסיס נתונים. בואו נתחיל. מה קרה? מה האירועים משמעותיים שאפשר לסכם בחודש החולף? הדבר הראשון והבולט, אני חושב שכל אחד נתקל, הוא נפח המסחר. אם תציצו בשקף שלפניכם, תראו שאם אנחנו מדברים באזור מרץ-אפריל על נפח ממוצע של 500 מיליון ש"ח נטו על מדד המעוף, הרי שלאחר מכן אנחנו רואים ירידה מסוימת לכיוון ה-300 מיליון ש"ח, לאחר מכן אנחנו רואים עלייה ושוב ירידה כלפי מטה, אבל במהלך אמצע ספטמבר ועד היום הנוכחי אנחנו רואים עלייה תלולה, הגענו עד אזור 750 מיליון ש"ח נטו על מדד המעוף. הדבר השני זה ההחלטה על הבחירות. החלטה על בחירות זה לא ששמענו כותרת, החלטה על הבחירות זה אומר שהשיח התחיל עוד קודם לכן, השיח הציבורי. אמנם ההחלטה התקבלה כבר ב-15 בחודש על פיזור הכנסת, אבל יש לזה משמעויות מיידיות. אחת מהן למשל זה שאין תקציב מאושר ל-2013, אחת מהסיבות בעצם לפיזור הכנסת. אבל זה אומר ש-80% מהתקציב רץ וכולי, אנחנו מכירים איך זה עובד. אבל בוא נחשוב מה קורה ולאור מה מתנהלים הבחירות. הבעיה שעולה, הכותרת המרכזית, היא המחאה החברתית והשיח הציבורי בעקבותיה. זה אומר מדיניות חברתית. מה שהמצעים של המפלגות, מצעי המפלגות יראו לנו עד כמה הם חברתיים. ברור. אז אנחנו נשמע הרבה על מדיניות חברתית, מדיניות סוציאלית, הרבה יותר חמלתית, שוויונית. ורבותיי, המילים האלה שוות הון עתק של כסף. כלומר, זה יהיה השלב הראשון. השלב השני, יתחיל שיח תקשורתי נלווה. אדוני אמר, אדוני יסביר איך הוא מתכוון לממש. איך אדוני מתכוון לממש? זה אומר, או שהוצאות הממשלה יורדות בהתאמה לגידול הצפוי, או שצריך לייצר עוד מקורות הכנסה לממשלה. עוד מקורות הכנסה לממשלה זה אומר, אחד משתיים, או שמעלים את יעד האינפלציה, או שגובים יותר מיסים. כלומר, מי שמתחיל לשמוע את הנושא החברתי, יבין מיד שזה יגרור תקציבים. אז זה האזהרה. הרגיעה היא שאנחנו לקראת בחירות. אז יש אווירה אופטימית וכו' וכו', והדברים האלה טיפה יידחו. אבל תראו שינסו להפחיד אותנו. כלומר, מי שינסה להידמות ריאלי יותר, יפחיד אותנו. יסביר לנו עד כמה הממשלה שתקום עם מצע חברתי, תדרוש מאיתנו יותר כסף, שווה מיסים, היטלים, גזרות, מע"מ וכדומה. הבחירות בארצות הברית. זה אומנם לא קרה בפתע, אבל זה גם כן מתקרב. עימות שני כבר בין המתמודדים. אם בעימות הראשון ראינו שאובמה חטף מהן נוקאוט מרומני, הרי שבעימות השני כנראה שמשהו יתחלף שם, וכנראה שיהיו עוד דברים נוספים שיקרו עד הפקיעה. אבל יש לזה משמעות מיידית, כי הפטפטת והדברת היא חובקת עולם אונליין כפר גלובלי. בואו נשים לב שבינתיים ישראל נשארת בגודלה הטבעי פלולה קטנה במזרח התיכון. שם אנחנו מוקמים, אנחנו עוד לא מוזכרים, אין מלחמות עולם, שם אנחנו נמצאים. גם המשבר האיראני לא נדוש ולא נדון יתר למידה. צריך לזכור שיחסי ארצות הברית וישראל לא במיטבן. מה קורה באופן פרדוקסלי? ישראל יכולה להעדיף, לא שיש לנו השפעה, אבל יכולה להעדיף שאובמה ירוץ לקדנציה נוספת, שיזכה בבחירות, מכיוון שכך יש סיכוי שאם תידרש ארצות הברית לצאת למהלך צבאי, נשיא ותיק ייקל לו להעביר את המהלך על פני נשיא צעיר שנכנס לתפקידו. ולכן יש פה איזשהו פרדוקס, אנחנו שומעים אותו, בואו נהיה קשובים.
עוד דבר שהוא משמעותי, לאו דווקא מאפיין רק את החודש החולף, אבל חודש בחודש, אני רוצה לסמן כמה דברים, שמרכזיים בנושא כלכלה. אחד, נתוני המקרו. נתוני המקרו שמצביעים על כמה דברים, אחד מהם מראה על התאוששות, או מספר מהם מראים על התאוששות מתמדת. אם הייתה קריסה, ואני רואה, מתחילים לזהות מגמה מסוימת של התאוששות, בואו נראה את הפרמטרים. אחד זה נתון דורשי עבודה החדשים. 3 שנים שקודם לכן הייתה קריסה. שימו לב איך עולה הנתון פעם אחר פעם, עד שהוא כובש שיא של כ-650,000 דורשי עבודה חדשים. שימו לב שהמצב היום, שימו לב, ממש מגמת ירידה בולטת, מובהקת, ללא עוררין, אנחנו מגיעים ל-40% פחות. כ-300 ומשהו אלפי דורשי עבודה חדשים. זה המון, אבל זה הרבה פחות ממה שהיה. נתון האבטלה מראה עדיין, אם ארצות הברית בשיא הגיעה ל10%, הרי שעכשיו היא כבר בהרבה פחות, ולא משנה שקיים ויכוח, האם היה זיוף בנתון האחרון שהיה לאור, בסדר. עדיין יש ירידה של כ-2% מהשיא ברמת האבטלה. נתון שני שהוא חשוב בכל משק מתאושש, זה נתון התחלות הבנייה. קל וחומר, אנחנו מדברים על משבר הסאב פריים שפקד את ארצות הברית. אז אם נשים לב, 2007, קריסה לשפל שנמצא בשלהי 2009, מאותה נקודה, שימו לב, באיטיות, אבל במגמה ברורה, יש עלייה ברמת התחלות הבנייה. עלייה ברמת התחלות הבנייה זה אומר שסך הכל בתים קיימים מחליפים ידיים, ועוד נדרשת בנייה חדשה, דבר שקרס בשנים האחרונות. אז שני הסימנים האלה מראים על התאוששות. בנושא הביטחוני אנחנו במזרח התיכון, ישראל פקיעה. חייבים לדבר כמה מילים על מה קורה בזירה הביטחונית. הראשונה, סוריה. הממשל הסורי, אסד, מאבד שליטה. המלחמות הן כבר לא בכפרים בפרובינציות, המלחמות הן כבר בפאתי דמשק. ואסד במצוקה. לעורר פרובוקציות מהגבול הסורי לישראל ישירות מגבול רמת הגולן, או בעקיפין דרך לבנון, מאוד פשוט. אם ישראל תשתף פעולה עם הפרובוקציות או לא, לא משנה מה יקרה, ידיעה אחת, פגז אחד, פרובוקציה, ואנחנו לא מורגלים לפרובוקציות כל כך מהגבול הסורי, ולכן הכל יכול להשתגע. 2, כל הציר, שימו לב, יש לנו את הציר הברור, איראן, חיזבאללה, סוריה. עכשיו אנחנו מדברים על החיזבאללה. גם החיזבאללה במצוקה. החיזבאללה במצוקה, כי שני חבריו לציר במצוקה משלהם. סוריה מצד אחד, ואיראן מהצד השני. איראן הולכת ונחנקת, כאשר אני לא יודע למה, לא מספיק מובלט כל מה שקורה שם במישור החברתי. המדינה איראן בוערת, יש שם הפגנות, אם אנחנו זוכרים לפני מספר שנים את גל ההפגנות ואת אותם סימנים כתומים שהאזרחים העזו לשאת על עצמם, הנה מתעורר לו גל שני, וכנראה שהאיחוד האירופאי הולך לקראת החמרת הסנקציות. אז זה מכניס את חיזבאללה למצוקה מסוימת, מכיוון שחיזבאללה הוא לא בקונסנזוס מבחינת לבנון רבתי. המלחציים האלה שמופעלים על חיזבאללה יכולים לעשות לא טוב. ושוב, אנחנו לא מורגלים כבר במטחי קטיושות. אז אם פתאום יתחיל לנו במטחי קטיושות, או לחילופין עוד כל מיני קשקושים כמו הדאונים הקטנים והמצ'וקמקים המוטסים שלהם, אם נניח לפתע שפתאום גם אחד מהם גם יראה משהו, אלוהים שישמור, סיכון שיכול לחולל לנו מהומות בשבוע האחרון. בואו נשים לב שכעת חיה יש התחממות ברצועת עזה. זאת אומרת, התחיל עוד פעם מסע התקדשות. הם יורים, אנחנו משיבים אש, ישראל מרכזת כוחות וטנקים בגבול. 1.5 דקה, טיל לא מתוכנן, גל ילדים חלילה וחס, משהו שהם לא התכוונו או כן התכוונו, והנה יש לנו בעירה והתלקחות, אנחנו שבוע לפני פקיעה, ומצרים. אמנם בשורה נפלאה, האחים המוסלמים ודווקא הם, ויש לנו השבעת שגריר חדש. אבל גם מנסים להתנקש בנשיא שנבחר, יש לנו ניסיונות לפיגוע מתמשכים
מגבול מצרים. זאת אומרת, אם אני לוקח עכשיו את התקופה האחרונה, יש התחממות מסוימת ביחס לשבועות קודם לכן. שוק ההון, בכמה מילים, אפשר היה לראות את זה. סך הכל, ברוך השם, הגענו להסדר בנושא דלק נדל"ן, סדרות האג"ח. הבנקים בהתאוששות וממריאים. שוק האנרגיה קיבל התראות מיצוי. רמות המחיר הגיעו פחות או יותר למה שצריך להיות, לפי אותם אנליסטים. הסלולר מתאושש. אם אפשר היה לומר ששוק הסלולר לא נערך כראוי לכל הרפורמות שהנחיל כחלון, אז הנה עכשיו כנראה שהם חטפו, ורמות המחיר הם טיפה נמוכות מדי, מהוות הזדמנות, ואנחנו רואים טיפה עלייה. ושימו לב לדבר הבא. הגרף מציג קורלציה, כאשר נקודת מוצא הצירים היא 0, שימו לב, מ-0 שבו שלושת המדדים מצטלבים, במהלך השנים האחרונות, תשימו לב, איך הפער בין מדד תל אביב 25 לבין המקבילות, מצטמצם מפערים שהגיעו בשיא ליותר מ-25% עד כ-15% כעת חיה בינינו לבין מקבילנו. אבל תל אביב רושמת עלייה. גם אם יש מיצוי פה ושם, אבל תל אביב רושמת עלייה. למה היא לא הייתה קורלטיבית כל הזמן? כי לתל אביב יש אג'נדה משלה. אבל עדיין, מי שיסתכל, הוא יראה שקווי המגמה זהים. עוצמתן טיפה שונה. אז לקראת הפקיעה, בואו נתמקד. קצת עברנו מסביב דברים שיכולים לחולל לנו שינויים מיידיים בשבוע הפקיעה. דבר ראשון, נציץ מפת הפוזיציות. אני מדבר על מפת הפוזיציות, נכון, ליום ה'. שימו לב, אנחנו רואים אינטרס ברור של שחקני המעוף לפקיעה ברמות ה-1220, 1230, אם הייתי נדרש להיות חד יותר, 1220. המפה מראה בבירור על התנגדות לירידות, לעליות, יותר מאשר לירידות. כלומר, ירידות התקבלו ביותר הבנה מאשר עליות. יש עוקף ברור ברמת ה-1220 נקודות, יש סימטריה בפוזיציות הפתוחות, ומרגע זה, אם תשאלו אותי, בשבוע הפקיעה אני לא מסתכל יותר על מפת הפוזיציות. אם כבר זה מסקרן, בואו נסתכל לחודש הבא, שפוזיציות נפתחות מנוידות לחודש הבא. החודש הזה, לדעתי, יום חמישי, היום האחרון שאני מציץ במפת הפוזיציות. אם אני אסכם בכמה משפטים, אני אומר. לכאורה 1220, אולי 1230, קר נוח לפקיעה, כפי שמשתקפת במפת הפוזיציות, עם כל הכבוד שיש, ויש, אבל היא לא האינדיקטור היחיד. נפח מסחר גבוה, ככל שהוא עולה, קשה יותר לבצע פרובוקציות או מניפולציות. ויש מאמרים, אני מזכיר אותם בקורס המעוף שאני מעביר, יש מאמרים ומחקרים בנושא מניפולציות של שחקנים גדולים, ולכן אני מעז לומר את זה, לכן אני לא מציין את דעתי, אני מציין מחקר. אני מציע שמי שהגיע לרמות הרווח שהוא החליט עליהם, או חלילה לרמת ההפסד שהוא היה מוכן לקחת והחליט עליו מראש, אפשר לסגור פוזיציות. שבוע המסחר האחרון מאוד תנודתי, תמיד תנודתי, והולך לאן ששחקני המעוף היו רוצים בקרבות ביניהם, ולאו דווקא לאן שאנחנו רוצים. לא תמיד גם קורלטיבי למה שקורה בעולם. זאת אומרת, כל מה שקורה 3 שבועות, 4 שבועות, הכל בסדר. כשמגיעים לשבוע הפקיעה, יש לו אג'נדה, חוקים משלו, והכל בסדר, וגם בשעות הלא נוחות. אז מי שהגיע לאותן רמות שהוא החליט מראש, אפשר לממש. ומי שהפסיד, יכול לנייד. אי הוודאות, אם תשאלו אותי, ממשיכה. לא רק ממשיכה, אלא אם אני גם מצרף את הנושא הביטחוני, אם אני מצרף את הפרמטר של הבחירות שפה, גם את הבחירות בארצות הברית, וגם את האיום האיראני. אם אני לוקח את הכל, אני אומר, לא נוח בכיסא, מסוכן. מי שבכל זאת עושה את מה שהוא עושה, להתכסות, לגדר סיכונים כמו שצריך, על פי רמות הסיכון והסיכוי שהוא לוקח והוא החליט לקחת. אם אני אאמר, מה תהיה רמת הפקיעה, וזו המילה שאני מתכוון להשתמש בה, אם אני אאמר, והאימור שלי תקף כמו כל אימור של כל אחד אחר, לדעתי היא תהיה נמוכה, ולא סתם נמוכה, אבל נמוכה משמעותית מרמת ה-1230, שזאת הייתה הרמה שבה כתבתי תזכיר. אם אני אדרש להיות יותר כירורגי, אני מאמר אפילו על רמת ה-1175, 1195,
זה הטווח שאני מניח שהפקיעה תתכנס לתוכו. איפה אני עוד שואב טיפה אומץ בניבוי של ירידה כל כך אינטנסיבית בימי המסחר המועטים, מה נשאר לנו? ראשון, שני, שלישי, רביעי, וביום חמישי כבר אין מסחר באופציות, מדד הפתיחה, זה מדד הפקיעה, ולכן, אם אני מאמר על ירידה וכל כך משמעותית, אני שואב כוח בעוד אינדיקטורים טכניים, ובפרט, תסתכלו בבקשה על אינדיקטור ה-RSI, תשימו 13, תשימו לב שהוא נמצא לפני זמן קצר ברמות C שלא מצאנו מ-2009. אני מדבר על נר יומי. תסתכלו שמ-2009 לא היה ברמות C כאלה, אבל מאז אנחנו רואים כבר צלילה, הוא כבר חצה את קו ה-MA, הממוצע הנע, כך שזה בהחלט יכול לסייע, וזה לא אומר שנפסקו עליות במדד המעוף, זה רק אומר שכרגע אני חושב שעד הפקיעה הרמה תהיה נמוכה משמעותית, וזו התחזית שלי. תודה רבה, ניפגש חודש הבא.